רצועת הביטחון לערב זה, 7:32 עכשיו, מיד נתחיל. אנחנו פותחים עם טורקיה. שלום לדוקטור איתן חי, ינרוג'ק. שלום שלום, ערב טוב. מכון ירושלים לאסטרטגיה ולביטחון ומרכז משה דיין באוניברסיטת תל אביב. בוא נסכם את המסע של ארדואן בחודשים האחרונים. מה המשמעות של הניצחון שלו דווקא בבחירות האלה? קודם כל אני רוצה לציין שלפעם ראשונה אולי בהיסטוריה האישית שלו הוא הותקר בצורה מאוד רצינית. אני לא זוכר באיזושהי מערכה שהייתה קודמת לכן שהוא הרגיש באמת מאוים על ידי הפלה. אני רוצה להזכיר שרק לפני הבחירות היו לנו סקרים מקיר לקיר שאף אחד מהם לא היה מראה ניצחון עבורו. לפעם ראשונה בשני עשורים ראינו מקרה כזה. היו עיתונאים טורקים מאוד בכירים שהשתכנעו שארדואן, העידן ארדואן נגמר. כולם אפילו התחילו להספיד אותו, אבל הוא עוד הפעם עשה את מה שהוא עשה, וכן הצליח בסופו של דבר לנצח בבחירות הגורליות האלה. אז תסביר לנו איך הוא עשה את זה. אני חושב שבוא נתמקד במקום ההצלחה של ארדואן, בוא נתמקד בכישלונות של האופוזיציה, כי אני חושב שהמזל הגדול ביותר של ארדואן זה האופוזיציה. קודם כל, יש לנו פה אופוזיציה שהורכבה מששת המפלגות, פלוס התמיכה של הקורדים מבחוץ, אבל עצם העובדה שהם לא הצליחו לבחור לעצמם איזשהו מועמד קריזמטי, בעיניי זה גול העצמי הגדול ביותר שהם יכלו לעשות. מה אני מנסה לומר? כולם מדברים על המועמד שהובס אתמול כמאל קליצ'דרולו, שבמצטבר כולל את הבחירות של אתמול, הוא הובס מול ארדואן 6 פעמים. כן, נכון, שמעת נכון, 6 פעמים. אז במקום להביא איזשהו מותג אחר שאף פעם לא התמודד מול ארדואן, או איזשהו מותג שכן התמודד מול ארדואן, למשל ראש העיר איסטנבול אקרם אימאמולו, או איזשהו מותג אחר שהוא יותר קרוב ללאומנים הטורקים, מנסור יבש שהוא בעצם ראש העיר אנקרה. אוקיי, אז אתה אומר איתן, אז אתה אומר חולשת המתחרים שלו, וגם אין חלופות אחרות, ועדיין מגיע בוחר לקלפי ואחד מכל שניים משלשל פתק עם ארדואן. נכון, מה סוד הקסם שלו? הסוד הקסם שלו, אני ברשותך רק רוצה להוסיף משפט אחד לגבי קליצ'דרולו, ולאחר מכן מבטיח לך שיתמקד בארדואן. קליצ'דרולו הוא לא סוני, קליצ'דרולו הוא אלוי, אוקיי? אז כתוצאה מכך, אם אתה רוצה לזכות בבחירות לרשויות לנשיאות בטורקיה, מן הסתם אתה חייב להשיג יותר מ-50%. משמעות הדבר היא, אתה חייב לגנוב קולות מהמחנה השני. ריבונו של עולם, איך בן אדם ממוצא אלוי יוכל לגנוב קולות מפריפריה הטורקית, ממרכז אנטוליה. אז עובדה, הוא היה מאוד קרוב. מהסונים ההדוקים בדתם, איך הלוי יכול לגנוב קולות? הוא כמובן לא הצליח לגנוב קולות. אוקיי? אז בואו נתמקד עכשיו בקסם של ארדואן. ארדואן הוא קוסם שהוא בעצם יכול לתרגם את כל האסון שקורה לו לאיזושהי הצלחה. מה אני מנסה לומר? למשל, יש לנו את רעידת אדמה. אחרי רעידת אדמה, הוא הודה באשמה שתוך 48 שעות הוא נכשל בתפקוד, אבל לאחר מכן הוא נכנס לאזור רעידת אדמה במרץ, הוא ניקה את כל האזור מההרס, לאחר מכן הוא התחיל בסופו של דבר לבנות שם, והתחיל להבטיח לאנשים שאיבדו את יקיריהם ואיבדו את בתיהם שם, לאותם אנשים הוא התחיל להבטיח להם בתים. עכשיו אני מבקש ממך שתיכנס
לנעליים של האנשים האלה. ארדואן מגיע אליך ואומר לך, תוך שנה אני אתן לך את המפתחות לדירה החדשה שלך. אבל, הוא אומר, אם וכאשר אני אאבד את השלטון, אולי האופוזיציה שתגיע במקומי, הם עלולים להיכשל, ועלולים לא למסור לך את המפתחות שאתה כל כך ביקשת. הפחדות, אתה אומר. בצירה אוטומטית, ובצירה אוטומטית הוא בעצם... הפחיד את הבוחר. נכון, נכון, ואני גם רוצה להזכיר, ברגע שאנחנו מסתכלים לכל האזור של רעידת אדמה, האזור הזה הם באמת אנשים מאוד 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 שמרניים, הדוקים בדתם. אתה, כאילו, איך אפשר לצפות בגלל העובדה שממשלה הטורקית יום יומיים לא תפקדה מספיק, האם הם יצביעו למפלגות שמאלניות? לא, זה בעצם כמו לצפות מחרדים שהם יצביעו מרץ. אוקיי, תשמע, אנחנו מתקרבים לסיום, אני רוצה לשאול אותך עוד שאלה אחת או שתיים בדקה שיש לנו. קודם כל, תהיה השפעה לניצחון שלו על היחסים עם ישראל, או בכלל משמעות אזורית? אני יכול להגיד דבר כזה, ארדואן הוא האדריכל של הנרמול היחסים הנוכחי, ובאופן מאוד אירוני, כעת הניצחון שלו זה לא פוגע באינטרסים שלנו, כי הרי הוא בעצם רוצה לשמר את האינטרסים, את הנרמול היחסים עם ישראל. באופן מאוד אירוני, האופוזיציה הטורקית תחת קליצ'דרול הם מתחו נגדו ביקורת על נרמול יחסים. אז לאן הגענו, נכון? ניצחונו של ארדואן, מי היה מאמין שאני ארכיב את המשפט הזה? ניצחון של ארדואן, נכון להיום, זה טוב לישראל. לשמוע ולא להאמין, אבל הנה אמרתי את זה, וזה היופי של מזרח התיכון. כן? אז אני אשאל אותך לסיום ובבקשה בקצרה, אם הוא היה מגלה פתאום שהוא הולך להפסיד במהלך יום הבחירות, הוא היה מקבל את זה והולך הביתה כמו דמוקרט טוב? אני לא חושב. אני גם כתבתי על זה טור דעה שחור על גבי לבן בעיתון ישראל היום. טענתי שאם הוא היה מפסיד את הבחירות, הוא לא היה מקבל את התוצאות. ארדואן הפך למדינה עצמו, הוא השתלט על כל מנגנוני הביטחון במדינה, כולל צבא, כולל משטרה, כולל משמר הנשיאותי, כולל שומרי השכונות, כולל כוחות המיוחדים של המשטרה. הבן אדם הזה הקים לעצמו, בנה לעצמו איזשהו ארמון מפואר. אתה חושב שהוא בנה את הארמון הזה כדי למסור את המפתחות ליריב הפוליטי שלו? אני חושב שכולנו הבנו מה אתה רוצה לומר. דוקטור איתן חיה נרוג'ק, תודה רבה לך. תודה לכם. תודה.